בכל השנים האלה שחלום לירושלים, געגוע לירושלים, הייתה תמיד מדורי דורות. והתפילה שלהם יומיומי, זה הייתה לירושלים. הפרידה מאימא. ההחלטה של אימא שלי להשאיר אותי בכפר וללכת לישראל עם קבוצה של צעירים. היא סיפרה לי שהיא הולכת לבקר את אחותה בעיר, ושתוך שבועיים היא חוזרת. אבל ראיתי שיש שם איזה דרמה מאוד מאוד גדולה סביב זה שהיא הולכת, והרגשתי שמשהו לא טוב, אולי אחותה חולה, אולי מישהו גוסס, אבל היה ברור שזו פרידה אחרת. ובאמת יש לי את התמונה מאוד מאוד חזק, את הבגדים שהיא לבשה, ואת החיבוקים והנשיקות הארוכות, שזה לא מאפיין פרידה של שבועיים, ובאמת שהיא לא חזרה אחרי שלושה שבועות, ושאלתי את סבתא, איפה אימא שלי? אז היא אמרה לי שתראי, לא סיפרנו לך, אבל אימא שלך בדרך לישראל. התקופה הזאת שהיינו שם באוהל, וכל הזמן הגיעו פליטים חדשים, חלקם יהודים וחלקם לא יהודים, וכל פעם אני זוכר שהיינו רצים איפה שמורידים את הפליטים החדשים, כדי לראות אולי מישהו שאנחנו מכירים מגיעים. ואז אחרי חודש אנחנו רצים, הולכים לראות מי יורד, יורדים ההורים שלנו, הילדים, האחים והאחיות. כל פעם שאני מספר את הקטע הזה, אני מאוד מתרגש. מאוד התחברתי למיזם, ואני גם הייתי אחת ממספרי סיפורים באבן יהודה. היה מרתק. מה שעושה את הדבר הזה למיוחד בעיניי, זה הפשטות שלו. אני גם מברך על היוזמה, כי הרבה פעמים אנחנו חוששים שאולי אנשים מתייגים אותנו לא נכון, אנשים שלא מכירים אותנו, על פי איזה שהן דעות קדומות, על פי איזה שהן הנחות, ואולי על פי איזשהו ידע שיש להם כלפי אנשים בצבע העור שלנו, בארץ המוצא שלנו וכיוצא בזה. אז אני אומר, אם מהמחאה הזו מוזר המפגש הזה, אז מבחינתי אני אומר, באמת דיינו. איזה דברים שגינו אנחנו? עם ישראל, שגינו שאפשר לתקן. אני חושב שהדרך לשנות את מצבם של בני הקהילה הוא בשינוי היחס של החברה הישראלית כלפי ארץ מוצא של האדם, או לשפוט אנשים, לא לשפוט אנשים על פי ארץ המוצא, לא לשפוט אנשים על פי צבע העור שלהם. אותי זה מרגש, מרגש מאוד, ואני יצאתי יותר סקרנית ממה שנכנסתי. כאילו, אני רוצה לשמוע עוד, ולא יודעת, הם עדה מרתקת בעיניי.